הנה השריקה לסיום, השריקה לפתיחת החגיגות בבאר שבע. הפועל באר שבע בניצחון חלק 3-1 על ביתה ירושלים, עשתה את מה שציפו ממנה, זה היה בידיה, היא לא ויתרה על ההזדמנות הזו, והניצחון הזה הוא ניצחון גדול. כל השבוע לא ישנתי, במתח, בלחץ. מי שסובר זה בבית, זה האישה שכל הזמן הייתי בלחץ. הוא אומר, תלך כבר למשחק ואני מקווה שתבוא מבסוט אחרי המשחק. אני מאוד מקווה. לפי איך שאתה רואה את האוהדים, כולם באו חיוביים, לא באו שליליים כדי להציב מכשול בפני השחקנים. בסך הכל באים חיוביים, באים לעודד. אני חושב שככה צריך לראות משחק כדורגל, שאלונה תרים את הכפפה הזאת בעזרת השם שנה בליגת העל, שתעשה מחירים כאלה לכרטיסים, שיבואו 7,000, 8,000 כל משחק, זה תענוג של אווירה. אם היום אין ניצחון, אני אומר לך, צריך לסגור את הכדורגל עם כל מה שקורה פה, ואני אוכל להגיד לך, אני מתבייש בתור רועד של באר שבע, מה שהקבוצה נראית בשבועות האחרונים, אבל אנחנו נקווה, בוא נקווה ללץ, יש אלוהים בשמיים והוא לובש אדום, נקווה שגם היום ננצח. משחק אמיתי, מאני טיים, אחרי עונה לא משנה, טובה, לא טובה, זה הסוף, לתת משחק טוב, צריכים להישאר בליגה. אין דרך אחרת, זה כמו לזכות היום באליפות. שכל הליגה תשרף מבחינתי, רק ניצחון. 5,000 צופים באצטדיון הערב במשחק הסיום לעונה הזו, המשחק החשוב ביותר של הפועל באר שבע בעונה. נראה את הכדור הזה לנסר בצד שמאל, דוד צדה בא לתמוך בו, נסר מעלה את זה טוב, כדור טוב, ושאר! בובב גבאי, 1-0 לבאר שבע, בסיום הדקה השישית של המשחק. איזה יופי של הגבהה של סרז' נסר, וגבאי לא נשמר ועולה מצוין לכדור ולא משאיר לאריאל הרוש שום סיכוי. זהו שער טוב של גבאי, והפועל באר שבע ביתרון. כך נראית הטבלה, נכון לעכשיו הכדור הזה מגיע לנסר. שוב נסר, ילך איזה ימינה טוב מאוד וגם בועט החוצה. כדור מיועד עכשיו לדוד זאדה, המגן השמאלי. מעלה אותו טוב, ועוד אחד! ועכשיו זהו יוסי שבחון, ו-2-0. איזו התקפה נהדרת, איזו הקשתה גדולה של דוד זאדה, המגן השמאלי. ככה מעלים כדור לרחבה, נמוך, חד, מסובב, כדי לבוא עם הראש, ודיברנו על יוסי שבחון, איזו התרוממות נהדרת, ואיזה גול יפה, הפועל באר שבע 2, ביתה ירושלים 0. איינבינדר עכשיו עם הכדור הזה, מכניס אותו טוב לריקן, ריקן בועט, לא מספיק מדויק, אבל ניסיון מעניין של ריקן. לחדד. שוב לוי, כדור טוב, כדור טוב, והצירה טובה של לויטה, מהלך כדורגל יפה של לוי וחדד. נבדל? לא, אין נבדל, הכדור הזה מגיע לערן לוי, מצב טוב לחפש מישהו פנוי, לוי מחפש בעיטה לשער, מנסה, והנה הכדור בפנים, ו-2-1. 2-1, שער לביתה ירושלים, וזהו החלוץ איינבינדר שכובש בתוך הערבוביה הזו. אז דיברנו על זה שבפועל באר שבע לא יכולה לנוח על זרי הדפנה שלה, היא חייבת להמשיך וללחוץ את ביתה, והיא נותנת לערן לוי להשתולל פה בצד ימין, אין לו בעיה לשלוח את הכדור פנימה. ועכשיו 2-1, הכדור הזה מגיע לדובב גבאי, מקבל עזרה עכשיו מאחור משבחון, שבחון מכניס את פנימה לסבא, וסבא מחמיץ את הכדור. כדור המספרת הזה, והכדור נכנס, וזהו גבאי! יופי של גול, ההגנה של ביתר ישנה,
ודובב גבאי כובש את השני שלו ומעלה את באר שבע ליתרון של שניים שוב 3-1 ממש על סף ההפסקה. תראה את השליטה של ביתר, שוב מגלשווילי, הכל מגיע מהצד הזה, חוזר עכשיו לרן לוי מכאן, בום, איזה כדור ועדיפה טובה של לויטה. טוב, אני... זה המקום שאתה לא צריך למצוא את רן לוי עם כדור בלי שומר. הוא לא צריך יותר משלושה צעדים כדי לבעוט. ומוצא את לויטה מוכן, כדור לא קל, הכדור קפץ חצי מטר לפני הידיים של השוער. הנה השריקה לסיום, השריקה לפתיחת החגיגות בבאר שבע. הפועל באר שבע בניצחון חלק 3-1 על ביתר ירושלים. עשתה את מה שציפו ממנה, זה היה בידיה, היא לא ויתרה על ההזדמנות הזו. והניצחון הזה הוא ניצחון גדול. אני חושב שהיום ניצחנו את המשחק בגלל הקהל, בגלל המוכנות שהצוות המקצועי הכין אותנו למשחק. אנחנו באמת חייבים גם התנצלות לקהל על כל, על כל זה שהכלנו את המרור במהלך כל העונה. אנחנו מודעים לזה. מועדון כמו הפועל באר שבע לא צריך להסתפק בהישארות בליגה במחזור האחרון. אני מקווה שעשו פה גלים היום, שעשו את זה בנסיבות קצת יותר שמחות בעתיד. אין ספק שהעונה הזאת הייתה עונה קשה מאוד. אבל בסופו של דבר המשימה העיקרית הייתה להישאר בליגה, נשארנו בליגה. ומקווה ששנה הבאה, אני אפילו בטוחה שנה הבאה תהיה הרבה יותר טובה.